רגע, אני רציתי לראות הרבה שיחה בסטיל. כן. אוקיי, תראו איך הוא מסתבר מהסרטון הקודם. בסרטון הקודם היה לו דברים גבוהים. היה לו דברים פח. יאללה, רגע שנייה. אני אחזור לכם שאלמוג ייכנס. רגע שנייה, הוא רוצה לומר לכם שיש לו שרת פרטי ויש לי וסקין סקין עם חולצה דקוין, מכנסי ילבזון. רגע. אני לא רואים כל כך. וואי, אתם לא רואים. רגע, אלמוג, אפילו אני לא ראיתי. תראה לי. והנה עכשיו אני מראה לו. זה דברים שלי, יש לי גם... זה דברים... טוב, אני אומר להם. יש לו את הבלרינה הלווין, בוטיטו... בלרינה! צ'צ'צ'י, טריפי, טריפה. נכון. רגע, בלק וגוד, בוטיטו, אורטיטו, את הבלרינה של הקריסמס, שהיום קיבלו. בוטיטו, אורטיטו. את זה אני עכשיו מוכר. את ה... וייקט, איך שלא... וייקט, משהו, פיצ'ון עם הקינה, עוד בוטיטו, אורטיטו. אקסטינטרה ללרו ברדיוקטיבי. מה? אלמוג, כפיר נכנס. אלמוג, כפיר נכנס, תן לו קיק. אלמוג, תעשה לו סקאם, רגע. אוקיי, היינו שאקסטינטרה ללרו רדיוקטיבי, זומבי טרללה, שני לסטרלה לליטס, בוטיטו, אורטיטו. צ'צ'צ'י עם באף, רגע, טרללרו הלווין, דיימונד, טרללרו הלווין גולד, מה יש לך פה? לוס קוקראצ'ס עם באף בדיימונד, אקסטין טרללרו ברדיוקטיבי, טרללרו הלווין ברדיוקטיבי, לוס טרלליטס ברדיוקטיבי, זהו. ורגע, ואני בריבר של טריפי טרופי טרופה טריפה. נכון לכם, לא אכפת מזה. יאללה ביי!